שלום לכולם. בסרטון הזה נלמד כיצד אפשר ללמד עם תרגום סימולטני לאנגלית או לכל שפה אחרת, גם בהוראה פרונטלית וגם באמצעות זום בהוראה היברידית. אתם צריכים להשתמש בדפדפן כרום בשביל האפשרות הזו. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות הוא לחבר את המצלמה למחשב ולהמתין כמה שניות עד שהמערכת תכיר אותה. לאחר מכן, תפתחו חלון חדש בדפדפן כרום, התפריט File, New Window, קובץ, חלון חדש. נלך לכתובת meet.google.com. אתם צריכים לוודא שאתם מחוברים בחשבון שלכם. אם זה לא החשבון שלכם, תבחרו יציאה מכל החשבונות ולאחר מכן התחברו בחשבון שלכם. אם אין לכם חשבון בגוגל, אתם יכולים לפתוח חשבון מטעם האקדמיה, גם בחשבון הזה זה יעבוד. לאחר מכן אנחנו בוחרים בפגישה חדשה, התחלת פגישה מיידית. אנחנו סוגרים את החלון של ההצטרפות. עכשיו יש כמה דברים שאנחנו צריכים לדאוג אליהם. קודם כל אנחנו הולכים לתפריט של 3 הנקודות. הגדרות. ההגדרה הראשונה החשובה, בכללי, זה עזיבת פגישות ריקות. אנחנו לא רוצים שתהיה הסרה אוטומטית משיחות אם רק אנחנו נמצאים בהן. אז בדרך כלל זה יהיה דולק, לחיצה, קליק של עכבר ולא גרירה, וזה קווה. לאחר מכן אנחנו הולכים לכתוביות. ואנחנו בוחרים בשפה שבה אתם עומדים לדבר. במקרה שלי, זו אכן עברית. אז אנחנו בודקים שכתוביות מופעלות. עכשיו אתם יכולים לראות כיצד כל דבר שאני אומר מתומלל. עכבר ימני על הטקסט, ואני כאן בוחר Translate to English. אצלכם זה יכול להופיע בעברית, תרגם לאנגלית או תרגם לכל שפה אחרת. לחיצה, וכאן בחלון שנפתח למעלה, אם השפה שמופיעה היא לא English, אתם לוחצים על 3 נקודות, ולמעלה Choose another language או בחרי שפה חדשה, ואז אפשר לבחור בשפה שאתם רוצים שאליה הכל יתורגם. כפי שאתם רואים, כל דבר שאני אומר מופיע לשבריר שנייה בעברית, ולאחר מכן עובר לאנגלית. בנקודה הזאת אתם יכולים לבחור לכבות את המצלמה. אתם לא תשתמשו בגוגל מיט כדי לשדר את התמונה שלכם. את המיקרופון השאירו פתוח. את מה שאתם רואים עכשיו אתם יכולים כבר להעלות בעזרת המקרן על המסך. אם אתם רוצים לתת פרזנטציה, אתם צריכים לוודא שהחלון שלה יהיה ממוזער ומעל לתרגום. בואו ניקח דוגמה, הנה תווים. אני דואג לזה שאני אשתמש בחלון ממוזער במקינטוש שלי. כאן זה הכפתורים האלה, אצלכם זה יהיה כפתור של 2 חלונות בווינדוס. ואז ניתן לגרור מלמעלה את החלון הזה לכל מקום, ומלמטה בצד ימין להגדיל ולהקטין, כדי שהכתוביות יישארו ברורות. אם אתם צריכים להראות מצגת מהדפדפן, תזכרו שאתם פתחתם את גוגל מיט מחלון חדש, ואתם יכולים לעבור לחלון הישן, לצמצם את הגודל שלו ולהציג את המצגת שלכם. אם אתם רוצים ללמד באופן היברידי, אתם יכולים להתחבר עכשיו לפגישת זום. לבחור בשיתוף מסך. לשתף את כל המסך, זו האפשרות השמאלית העליונה, ולבחור כאן בשתי התיבות למטה, שיתוף צליל והפעלה בשביל קליפים. אני עובר עכשיו בחזרה לחלון של התמלול, ומהרגע הזה
כל מי שצופה בזום רואה את התמלול ואת המצגת שלי. אפשר לגרור לאן שרוצים את סרגל הכלים של זום. אז זהו. בצורה כזו אתם יכולים לנהל הרצאות בצורה קולחת בשפה שלכם, ולא לדאוג מההבנה של תלמידי חו"ל. ואם הסשן של זום מוקלט, כך גם יוקלט התרגום.